את האופנוע שלי מגרש ביגיע כפיים 12 פתח תקווה. מסתבר שגרר ירון שגרר לי את האופנוע, הוא עובד בשיתוף עם משטרת ישראל, הוא זכה באיזה מכרז שלהם והוא מרשה לעצמו לקחת על גרירה של אופנוע 471 שקל. עכשיו אין לי ברירה, אני חייב לשלם את ה-471 שקל. השאלה הנשאלת זה איך אני אשלם להם את ה-471 שקל. יש לי זמן. יש מישהו שבא לשלם על האופנוע 471 שקל גרם, והוא הביא הכל בשקלים ובעשיריות, 471 שקל. אני לא הולך לספור את זה. לסמוך על הבן אדם שיש פה 471 שקל? אי אפשר לראות ככה, זה שק. שקלים וחצאים. אני לא הולכת לספור את זה. תספור את זה מולי, אני לא הולכת לספור את זה. זה ספור. אני לא... אתה ספרת, תספור את זה לידי פה. אני ספרתי את זה אבל. אין בעיה. את לא רוצה לקבל את הכסף? תספור את זה פה לידי. הכסף ספור, תספרי אותו, זה עבודה שלך. אני לא סופרת. אני משלם כסף, את רוצה לקבל את הכסף או לא? הוא לא רוצה לספור את זה, הוא אומר שזה עבודה שלי. בטח שלך, של מי, מה? אני ספרתי את הכסף, יש שם בדיוק. לירן, הוא לא רוצה לספור את הכסף. את יכולה להגיד שאת לא רוצה לקבל את הכסף. אז אני לא משחררת לך את האוטו. את לא משחררת לי את האוטו? איך קוראים לך? מעיין. זה כסף לכל דבר, גברתי. אני לא אספור את הכסף הזה עכשיו, סליחה. אל תספרי, אז בעיה שלך, אני משלם לך, זה מה שיש לי. גנבו אותי ב-470 שקל גרירה של אופנוע, שהמקסימום של גרירה זה 80 שקל. תיסעו בתוצאות, זה הכסף שיש לי, אין לי כסף. שקלים, אגורות, חצאים, יש שם הכל, מהכל. יש לי זמן להיות פה עד 5. עשו מני פרייר, 471 שקל גרירה על אופנוע. את האמת, הם צריכים כסף קטן פה. אגרה. על הכיפה. באת להם בטוב. מאיראן לגרר ירון באהבה.